טייק פאקינג חמישי, כי כל הזמן הטלפון שלי נופל. אני מקווה שהוא לא ייפול הפעם. ניסיתי לסדר את זה. אוקיי, נראה לי שזה יעבוד. אני פשוט אסע לאט. אז היום אנחנו נדבר. מה משנה? אני היום בבוקר חשבתי על הצלחה. מה זה אומר בכלל? יש נגיד את הקונספט, אפשר להיכנס לזה מתוך פשוט הנורמה נגיד, הדרך הרגילה שבה רוצים שנלך. אז אוקיי, אני הולך לבית ספר, אני מסיים בגרות מלאה, אני הולך לצבא, אני מסיים צבא, אני עושה שירות, אני הולך לאוניברסיטה, אני מקבל מקצוע, אני עובד במקצוע, אני מקבל כסף, אני מפרנס את המשפחה שלי, ואז פעם אני יכול לצאת לאיזה טיול או לחול וכו'. ואני מרגיש טעם של חופש. עכשיו, לפי דעתי, זו לא הצלחה בשום צורה. מעבר לזה בכלל הצלחה, אפשר להתווכח על מה זה אומר בכלל. כי לפי דעתי הצלחה היא אישית לחלוטין. אין דבר כזה הצלחה קולקטיבית. הצלחה זה אני הצבתי לי מטרה מסוימת, ואני עשיתי אותה והשגתי אותה. אז זה יכול להיות כל דבר. זה יכול להיות, אני נגיד, דוגמה אישית שלי מהחיים, אוקיי? נגיד אני עושה ספארינג במוי טאי, ואני אומר, אוקיי, אני את הקומביניישן הזה, נגיד, ג'אב, קרוס, הוק, בדי קיק, סגור? וזה לא משנה אם אפילו אני יכול לומר לי, אני לא צריך להצליח בקומביניישן. כל מה שאני צריך זה לנסות אותו. כל מה שאני צריך זה לנסות, נגיד, אם אני במסיבה, לגשת לבחוריי. רק לנסות, אני לא צריך אפילו להצליח. אני צריך רק לנסות, אוקיי, ואפשר ללכת לכיוון השני, אני גם צריך להצליח. אז נגיד, אוקיי, יש קפיצה, נגיד צניחה חופשית. לא רק לנסות לעשות צניחה חופשית, אני גם צריך אשכרה לעשות את צניחה חופשית. עכשיו אני אדבר ספציפית על העניין של להתמודד עם פחדים. אני לא יודע אם רואים אותי טוב, יכול להיות שלא רואים אותי בכלל. אני אתקדם קצת קדימה. זה יהיה ממש מצחיק אם לא רואים אותי בסרטון. נראה לי שאולי לא ראו אותי, אוקיי, ככה נראה לי רואים אותי טוב. אז איפה היינו? אז כשאני מדבר על, אוקיי, אני מציב לי מטרות קטנות אפילו, זה יכול להיות גם דברים יומיומיים, אבל באופן כללי המושג הזה של אני מוצלח, לפי, זה לא, אין לזה שום ערך, כי אין, עוד פעם, זה בדיוק מה שאמרתי, אין דבר כזה, הצלחה אובייקטיבית לפי דעתי. יש אולי מוסכמה חברתית, אוקיי, אם אני הקמתי חברה גדולה ואני תורם לעולם, ויש לי מוצרים איכותיים וכו' וכו', נגיד ביל גייטס או אילון מאסק או whatever, אפשר לומר שהם אנשים מוצלחים. וגם זה אבל, ההומלס שגר ברחוב, ואין לו כסף ואין לו בית, אבל נגיד שהוא רואה, אין לו כסף לעצמו, אין לו כסף לאכול, אבל הוא רואה, נגיד אישה זקנה שקשה לה לעזור את הכביש והוא רוצה לעזור לה. והבחור שיש לו המון כסף נוסע בפורש, סגור, והוא כל כך מוצלח וכזה גבר, והוא רואה אישה זקנה שקשה לעבור את הכביש, ומה הוא עושה? פשוט ממשיך בחיים שלו כי הוא, זה לא לרמתי או לא אכפת לי, whatever. אז הוא יותר מוצלח מההומלס? אני חושב שאפשר להתווכח על זה. אני חושב שזה לא נכון, לפי דעתי. אפשר גם לקחת את זה לעוד מקומות של מה המטרה בכלל, נכון? אז אוקיי, יש את העניין שהרצון הזה, לפחות בתוכי, לעשות דברים, להשתפר, ללמוד, זה גם למה אני עושה את זה. למה אני בכלל פותח ערוץ יוטיוב ומעלה סרטונים? לא יודע כמה אנשים הולכים לצפות את זה בכלל. זה משהו חדש שאני רוצה לעשות. הסרטון היה טוב מדי, על מנת שאני פאקינג אפסיק באמצע, אז אני שנייה הולך לעצור פה ולסדר את זה מחדש. אני לא הולך לעשות את כל זה פאקינג מחדש, אוקיי? זה לא הולך לקרות. אני לא יודע, אני מקלל פה די הרבה, נראה לי זה בעיה.
אם מישהו רואה את זה עד עכשיו, אתה אחלה גבר, אחי. או גברת. אוקיי. אני צריך לנסוע לאט. כל הכבוד ששרדתם את הנפילה. אז ככה. איפה הייתי? מה דיברנו? כן. אז יש בי את הרצון לעשות דברים ולהשתפר. אז קודם כל אני מניח שדבר מול מצלמה זה משהו ממש מגניב שאף פעם לא עשיתי. וזה משהו שאני רוצה להיות טוב בו, כי אני חושב שזה סקיל מאוד מגניב לחיים. אבל אחרי זה מדברים, למה בכלל יש לי את הרצון לעשות את הדברים האלה? למה אני בכלל רוצה, לא יודע, לעשות, כאילו למה אני לא יכול להרגיש בנוח אם לא לעשות כלום? אז אוקיי, אני חושב שהמילה כאן היא בלנס, כי ברגע שאתה נהיה אובססיבי לעשות וללמוד, אני חושב, בפועל מה שקורה זה שאתה לא עושה כלום. אתה כל הזמן חושב על מה אתה יכול ללמוד ולעשות, חוץ מאשכרה לעשות. אבל נגיד, אתה כל הזמן inside your head, inside your own head, כאילו, אתה לא בפועל עושה דברים. נגיד אתמול, הייתי יכול להמשיך לחשוב, אני אערוך את הסרטון, אני לא אערוך, אני אעלה, טייק 1, טייק 2, whatever. פשוט פאקינג, לחצתי והעליתי. למה? כי לפעמים פשוט צריך ללכת על זה. לא צריך לחשוב יותר מדי. וגם פה העניין של בלנס נכנס, כי אם אתה כל הזמן רק תלך ולא תחשוב, אז אתה קצת פאקט. לפעמים צריך לחשוב. באופן כללי, אני חושב שפשוט הייתי רוצה, זה מה שמאוד מעניין אותי, זה מעסיק אותי הרבה. כי לי קשה, לפחות בזמן האחרון, אם אני לא עושה משהו, יש לי איזה מין מועקה על הלב. אני צריך לעשות משהו. איזה... אני צריך לקנות את הפאקינג... אני צריך לקנות את הסטנד הזה. זהו, אבל... אני... טוב. איפה הייתי? כן. אז... בזמן האחרון, אם אני לא עושה כלום, אני מרגיש כאילו אני קצת מבזבז את הזמן שלי. וזה אולי גם אחת הסיבות שאני מתחיל את זה. אבל, הרבה פעמים גם אתה יכול לשכנע את עצמך שאתה עושה דברים שבפועל אתה לא עושה כלום. טוב, אני פשוט... העניין פה, אני צריך לחבר את האופרציה. ברגע שאני אקנה את המגן הזה, זה יהיה כזה טוב. אז אתה יכול מאוד בקנות בכאילו לעשות דברים. נגיד, כן, אני עובד, אני לומד. נגיד לי זה קורה הרבה עם שוק ההון. שאני לפעמים פשוט, אני שם לב שנייה שאני כאילו אומר לעצמי, תעבוד חצי שעה, ואז אני כאילו עובד חצי שעה, אבל בפועל אני לא באמת עובד, אני קצת חוזר על עצמי פשוט על מנת לסמן את ה-V שעבדתי חצי שעה. ואני עכשיו, אני לא בצבא יותר מדי, כן? אבל אני חושב שזה מאוד מאוד נפוץ בצבא. פשוט עניין של לסמן וי, לא בפועל אשכרה לעשות משהו. אני עושה את זה כי אמרו לי ואני צריך לסמן וי, כי ככה המערכת עובדת. או אולי בהרבה דברים בחיים. אני חושב שעדיף לעבוד שעתיים ואשכרה לעשות משהו מאשר לעבוד 10 שעות ופשוט לסמן וי ופה לשם ולטחון מים, מה שנקרא. לא מאמין שהטלפון שרה את זה. טוב, חבר'ה. זה להיום, אני הולך לקנות חמה. אני חושב שהיה אחלה סרטון, אני צריך לחבר בין השני סרטונים האלה. או שאני פשוט אעלה את שתיהם, אתם יודעים? לא יודע. טוב, בואו נראה. אבל זה היה להיום. אנחנו נדבר, ביי.